אז היי לכולם, אני אתחיל בלשאול אתכם, למי מכם יש פה חשבון ברשת חברתית בהרמת ידיים? אוקיי? למי יש פה חשבון ברשת החברתית במאסטדון, באיזשהו חשבון מאסטדון? אוקיי, זה לא מעט כבר. ולמי יש פה חשבון במשהו בפדיברס שהוא לא מאסטדון? כן, אוקיי. אז אנחנו הולכים היום לדבר על הרשת, אנחנו הולכים לדבר על רשתות חברתיות מבוזרות קוד אופן סורס, פרי סופטוור, ולחיבור של, לשם שנותנים לתת להם זה פדיברס, שזה פדריישן ויוניברס, ולפני שאני אכנס אני אספר לכם קצת מי אני. אוקיי, זה עובד. אז שמי גיא שפר, היוזר שלי, שאפשר ככה למצוא אותי בפדיברס, הוא guysoft.hyush, שזה hyu.sh. אני נורא אוהב לבנות דברים, במיוחד אם הם free software, ולאחרונה הקמתי רשת חברתית בסלון שלי. היא נראית ככה. אוקיי, יש לנו כאן רסברי פאי, שמחובר להרדיסק, ועוד הרדיסק לגיבוי. האמת שמאז שהדבר הזה צולם, הרשת התרחבה לממד, ויש עכשיו אסוס מיני PC בממד, כי התעבורה עלתה, אתם תראו בהמשך גם למה. וזה נורא מדהיב אותי, כי זה מזכיר לי קצת את האינטרנט של פעם. כי בניגוד לאיך שהאינטרנט, הרבה מהאינטרנט שאנחנו רואים היום, זה מבוזר. זה הרבה מחשבים קטנים שעובדים ביחד ליצור אינטרנט אחד גדול, והדרך שבה הם מתקשרים אחד עם השני זה באמצעות סטנדרטים. שזה, הרבה מהאנשים פה באמת היו בשלבים מאוד קריטיים של האינטרנט ומכירים את זה, אבל אם אתם תצאו החוצה ותשאלו את הבן אדם הראשון ברחוב מה זה האינטרנט מבחינתו, אז הוא לא יחשוב על זה, יחשוב על הדבר הזה יותר. למי שלא מצליח לקרוא, כתוב, אני מספיק מבוגר כדי לזכור שהאינטרנט לא היה מורכב מחמישה אתרים שהם סקרינשוטים של ארבעת האתרים האחרים. אנחנו נחזור ללמה זה דווקא סקרינשוטים. זאת אומרת, הווב שאנחנו מדברים עליו היום בקהל הרחב, זה הסושל ווב, זה האינטרנט, זה הרשתות החברתיות. ובאיזשהו מובן, הם הולכות עם המודל הזה של ביזור וסטנדרטים. למעשה, הם אפילו באיזשהו מובן אוף מוזר באינטרנט, למרות שאנחנו הרבה אנשים קוראים להם האינטרנט, כי הם ריכוזיות, הם לא משתמשים בסטנדרטים. אם יש איזשהו API, מי שיוצא לשחק עם API הוא משתנה בתוך, בלי התראה מוקדמת, היה לנו דוגמה מאוד טובה לזה לאחרונה, עם מה שטוויטר עשו. ואני קצת כאן כדי להזכיר שלפחות לדעתי, האינטרנט זה הדבר הזה שבנינו, שאמור לאפשר גישה לכל הידע האנושי ולכולם 24/7. ואני אפילו אגיד יותר מזה, לדעתי לפחות, הרשתות החברתיות הן מוגבלות, הן שטוחות, כי הן חייבות לתת את אותו דבר לכולם, כי המודל שלהם זה להביא כמה שיותר אנשים לרשת ולהראות שיש להם user base מאוד גדול, וזה אומר שהן צריכים לתת את אותו דבר לכולם. וזה לא מאפשר לנו לעשות, לתת איזשהו דיון יותר עמוק ויותר רובד של ייחודיות או שיחות או לבנות ממשקים לדברים מאוד מסוימים. אז מה עושים אם בתור אנשים עם אינטרנט מבוזר, מה עושים כדי לפתור את הבעיה הזו? כותבים סטנדרט. הסטנדרט הזה נקרא Activity Pub או Activity Pub 2.0, הוא תוצאה גם של עבודות שקדמו לפני, אולי יש פה אנשים שזוכרים מה זה אידנטיקה, שהשתמש ב-O סטטוס, אני רואה פה עינונים. ו-Activity Pub מתבסס בהרבה דברים על הדבר הזה, אבל הוא קצת יותר קל. עוד משהו מעניין לומר זה שהאנשים שרשומים על הסטנדרט הזה, W3C, ארגון שאחראי על סטנדרטים בווב, ונמצאים בו חברות מאוד גדולות, גוגל, מייקרוסופט, פייסבוק, וכולם הם חברים, הם מדברים בארגון הזה, אבל האנשים שכתובים פה על Activity Pub, זה קבוצה יחסית קטנה של אנשים אישיים, לא של חברה מאוד גדולה, שפשוט רצו שהדבר הזה יהיה קיים. ואני קצת רוצה להיכנס אתכם טכנית, מה בדיוק קורה ב-Activity Pub, לא יותר מדי, רק שתבינו את הרעיון, ואם תרצו להמשיך מכאן, להתקדם ולהשתמש בו ברמה של לתכנת דברים בשבילו, אז זה לא יהיה לכם זר.
אז אני אתחיל במשהו שאתם כנראה תשמעו, אם תלכו לבדוק מה זה Activity Pub, אני לא כזה אוהב אותו, אבל אנחנו נגיד את זה, נגיד למה זה דומה, ואז נמשיך הלאה. אנשים אומרים שזה קצת דומה לאימייל, שזה לא דרך טובה לשווק סטנדרט חדש ומתקדם, אבל יש איזשהו הסבר. הסיבה היא כי המבנה, הדבר שמדברים עליו באקטיביטי פאב זה אקטורים. אקטור אומרת מישהו שיש לו תיבת דואר עם אינבוקס ואוטבוקס, וששרתים מהעולם יכולים לדבר עם האינבוקס ואוטבוקס הזה וככה לתקשר עם האקטור. האקטיביטי פאב מדבר על איזשהו API ל-client to server ו-server to server, וה-server to server זה הפדרציה. מה שקרה בפועל, וזה מקל עליי להסביר לכם איך זה עובד, זה שפחות מממשים את הצד של ה-client to server, אנשים מדברים עליו, וזה שיחות מעניינות, אבל בדרך כלל מה שעושים זה שמים איזשהו ממשק ווב, או איזשהו API קצת יותר פשוט, הנפוץ כרגע זה Mastodon API, שכמה דברים לא רק Mastodon מממשים, ומה שבעיקר מממשים זה את הצד של ה-server to server. וזה מה שאני בעיקר הולך להתמקד בו מכאן. הדרך שבה מתקשרים והדרך שבה מוגדרים actors הם כתובת URL ב-HTTPS. הסיבה שאני מתמקד ואומר HTTPS זה כי ההודעות בין השרתים חתומים, ובשביל שמשהו יהיה חתום צריך certificate, ובשביל certificate צריך domain רשום. אז הכרטיס כניסה שלכם כדי ליצור user או משהו שמתקשר ב-Fediverse, זה דומיין, וסרטיפיקט, ולזה יש לנו את Let's Encrypt שמאפשר לנו לא להצטרך איזה סרטיפיקטור חיצוני. אז זה בגדול המבנה. אני הולך להראות לכם עכשיו את הקסם שאיך באמת מאפשרים לשלוח הודעות כאלה בין שרתים, והאמת היא שזה פשוט הכל ג'ייסון, אוקיי? הדוגמה פה היא דוגמה, הדוגמה פה היא דוגמה לבקשת חברות, אבל בגדול מה שאפשר לעשות זה לשלוח בקשת חברות, לאשר בקשת חברות, לשלוח הודעה או נוט שזה הודעת סטטוס, זה נקרא פעולת קריאייט, או פעולת נגיד שייר או ריטוויט או בוסט, קוראים לזה בפדיברס, שזאת פעולת אנאונס. אז אני הולך להראות לכם רק דוגמה אחת, אני לא מצפה שתזכרו את כל השדות כאן, בעיקר שתבינו את הרעיון. הדוגמה שיש כאן זה שהיוזר שלי, גייס אוף דטיוש, שולח בקשת חברות לטקס את תותים, תותים שרת מאוד גדול בארץ, נראה לי הכי גדול, והתשובה זה תשובת אישור, אני מקווה לפחות. שימו לב שאני מדבר על יוזרים, אז באמת יש פה קצת מודל שמזכיר אימייל, גייס אוף דטיוש, אבל באקטיביטי פאב, הדרך שבה מזהים משתמש בתור אקטור, זה שיש URL. אז יש איזושהי פעולה שממירה את הריקווסט הזה. אז כולם כזה עוקבים? נראה לי שכן, אחלה. הדרך שבה, עכשיו זה לא בדיוק, אני פשוט אעבור לך איתכם על השדות ותבינו מה הולך כאן. אז דבר ראשון זה קונטקסט, זה אומר שאנחנו לא בסתם ג'ייסון, אנחנו ב-JSON LD. JSON Link Data, זה בגדול דרך לומר יש סטנדרט, הלינק פה הוא לינק ממש להסבר של הסטנדרט ב-W3C. זה אומר לנו בעיקר שכל שדה שיש פה יש לו איזה משמעות, נגיד אקטור, אנחנו יודעים שאקטור זה באמת אקטור באקטיביטי פאב, לא איזה שחקן קולנוע או משהו כזה, זה יש ספק למה זה אקטור. אז יש ID לבקשה, זה מה שמאפשר לנו לקשר את זה בין שרתים, הבקשה היא מסוג עקיף מעקב, היוזר הוא, זה ה-URL של אקטור שלי, של גייסופט בהיוש, והוא רוצה לבצע עקיבה לאובייקט הזה, שזה ה-URL של האקטור בטוטים של טקס, של היוזר טקס. אם היוזר רוצה, הוא יכול גם לשלוח ריג'קט, אבל אני אשמח שהוא ישלח אקספט, ואז התשובה היא פשוט עוד פעם הקונטקסט שאנחנו באקטיביטי פאב, ה-ID הוא ID חדש של הסוג פעולת אקספט, האקטור שמבצע את הפעולה הוא טקס, והאובייקט פה זה פשוט כל מה שהיה פה למעלה. זאת אומרת, כולל ה-ID וככה שרת שמקבל את התשובה תקספט, אומר, זה תשובה ל-ID של מה שביקשתי. זה בגדול מה שקורה. מה שאולי תשימו לב, זה שהדבר הזה מאוד, אפשר נורא להרחיב אותו, ולמרות שה-Activity Pub מדבר על
כמה פעולות פשוטות. יש דברים שהקהילה של הפדרציה אימצה לעצמה ביחד, למשל, אזהרות תוכן. יש שדה בהודעה שנקרא summary, שאם שמים אותו, בדרך כלל זה אומר שמשתמשים בו לאזהרת תוכן. אז אם אתם חושבים לממש משהו כזה, או לבנות משהו עם activity pub, שוויתי שממש תשלחו ריקווסטים לשרת קיים, ותראו מה אנשים ימשו, כי יש דברים שאנשים כזה מאמצים ביחד, וזה נורא מגניב לראות את זה בתוך הקהילה. אני קצת, אז ראיתם קצת את ממש זה ה-under the hood של מה שקורה. אולי הדבר היחיד שאולי שווה להזכיר זה שבאמת יש איזשהו תהליך של חתימה ב-HTTPS בין השרתים, כדי שהם ידעו מי זה מי. ואני קצת רוצה לראות לכם איך הדבר הזה הופך לרשת חברתית. אז בואו נחזור להיוש, לשרת שלי בבית. במקרה שלי זה שרת פיזי שלי, אבל הם יכולים גם לשים מכונה באמזון או משהו כזה. ומסביבו יש את הלפטופים שמסמנים בערך את ה-50 יוזרים הפעילים שיש לנו. נרשמו כמה מאות, אבל בפועל יש איזה 50. אז מה שמעניין כאן זה שקודם כל אנחנו קהילה משלנו, והמידע הוא באמת, המידע של היוזרים נמצא אצלי על המכונה פיזית, שזה, יש בזה יתרון בתור privacy policy, כי רובם, חלקם הגדול יודעים איפה אני גר. ומה שאקטיביטי פאב מאפשר לנו זה בגדול לדבר עם עוד שרתים שמימשו את הפרוטוקול הזה. וכמו כן, השרתים האלה יודעים לדבר גם בין עצמם, אבל בנוסף לזה שעכשיו בנינו איזושהי רשת חברתית עולמית, השרתים מריצים תוכנה משל עצמם, זאת אומרת, הם לא צריכים ללוות עם אותו קוד בדיוק, וזה נותן לכל שרת את הסוג התנהגות ואת הייחודיות שלו, וגם אפשר לנו עדיין לשמור על איזשהו משהו בין השרתים. ומהניסיון שלי, האמת, להיות מנהל להרים, להיות בהיוש, זה הפך להיות דרך נורא נעימה לדבר עם אנשים, זאת אומרת, אין איזה חברה גדולה שהמטרה שלה זה להראות אינגייג'מנט ויגרמו לכולם להתחיל לריב אחד עם השני. לא משנה לנו כמה אינגייג'מנט יש, אכפת לנו שיהיה לנו כיף ושנוכל לעשות חברים, ותסגרו, האינטרנט נועד ליצור חברים. זאת ציור מאוד, וכמובן שככה, כאילו יוזר הסרבר זה איך להגיע למישהו. זה ציור מאוד סכמטי, אבל אני רוצה לתת לכם גם קצת פיל איך הפדיברס נראה היום באמת. וזה נראה לי הדוגמה הכי טובה, תמונה הכי טובה שמצאתי. לא יודע כמה רואים את זה כאן, יש הרבה מאוד נקודות על המסך, ולא כזה רואים, אבל יש להם קווים ביניהם, אבל אתם יכולים לראות שיש צבירים, זאת אומרת, זה לא משהו הומוגני, יש הרבה מאוד שרתים שמדברים אחד יותר עם השני. היוש נמצא, נראה לי, זה אחת מהנקודות הכתומות האלה כאן, הוא קרוב נורא לטוטים, שזה שרת, אנחנו הרבה באינטראקציה איתו. ובעיקר תראו שזה לא באמת, זה לא קבוצה קטנה של אנשים שמרצים מחשבים, זה כבר די הרבה אנשים בשלב הזה. וכל צבע בנקודות פה זה סוג תוכנה אחר, זאת אומרת זה סוג שרת אחר. ושווה לציין שיש הרבה מאוד סוגים של שרתים כבר. אז אני רואה שכבר רוב, היו כאן ידיים שכבר מכירים את מסטדון, והיוש נגיד מריץ את פלירומה, שזה למעשה פורק של משהו שאנחנו מריצים עכשיו פורק שנקרא ריבייסט. אז שני אלה באמת מאוד מזכירים את טוויטר, והרבה מהתיאור של אקטיביטי פאב נורא מזכיר את טוויטר, אבל בנוסף לזה יש נגיד גם את מיסקי, שזה נראה כמו טוויטר שיצא מאנימה, מישהו שים פה אוזניים, יש להם אפקט פרופייל שאתה יכול לסמן אם אתה חתול או לא, ואז יש לך אוזניים. יש אבל דברים קצת יותר שונים, למשל יש את פירטיוב, שמאפשר לשתף קבצים כמו יוטיוב, יש את למי, שמאפשר לעשות שיחות כמו ברדיט, יש את פרידנטיקה שמנסה יחסית להיות כמו פייסבוק, יש את פרייט פרילי לבלוגים, ובאמת שיש עוד ועוד ועוד. ועם מה שהבנתם למעלה שראיתי לכם את הפרוטוקול, אז אתם יכולים גם לכתוב כאלה בעצמכם, ולמעשה אני עובד על אחד כזה. התחלתי לעבוד על פרויקט שאתם מוזמנים להצטרף אליי בגיטאב שנקרא פדי גרופ, שהרעיון זה ליצור אפשרות לשיח בין קבוצות. זאת אומרת, שתוכלו, יהיה לכם קבוצה שאתם עושים למנשן, ואז היא עושה share להודעה שכתבתם, ושיהיה אפשרות לבצע search אחורנית להודעות קודמות, ואז יהיה אפשר ליצור איזשהו group memory. אני ממש אשמח אם יש מישהו בקהל, במיוחד אם יש מפתח של UI, כי אני בעיקר כותב פה את ה-backend, וזה משהו שבאמת יכול להפוך את זה להרבה יותר חברותי.
וזה משהו שאני כזה עובד עליו עוד הנוף לאחרונה. ומכאן אני קצת אדבר על הסושיאל של הרשת הזו, אז זה באמת יוצר רשת אחרת, יש לה תרבות קצת שונה, זה מעניין לראות איך אנשים נגיד מגיעים מטוויטר או ממשהו אחר וכותבים דברים אחרת ואומרים להם, היי, אנחנו כותבים את זה קצת אחרת כאן, אולי תשימו עוזרת תוכן אם אתם מדברים על פוליטיקה למשל, או אפילו יש ממש זהירות לגרום לאנשים לדבר בצורה מאוד נעימה, וזה ממש נחמד. כמובן שזה תלוי איפה אתם נמצאים, כי הניהול תוכן הוא בידיים שלנו, זאת אומרת, בהיוש אין לי בעיה שיהיה עירום, תשימו עוזרת תוכן וזה סבבה. בשרתים אחרים יכול להיות שזה לא יהיה ככה. אנחנו מחליטים למי עושים בן, למי לא, יש הרבה, זה מאוד מעניין, יצא לי להיות בדיונים בכל מיני מקומות בעולם שאומרים איך פייסבוק מוחקת מישהו וזה כזה, בואו לכאן, אפשר לעשות מה שאנחנו רוצים, זה הופך להיות משהו שהוא לא דורש פוליסי כזה כבד כי אין משהו כזה מרכזי. אני אקח שאלות בסוף. אז קצת מי נמצא ברשת הזו מבחינה דמוגרפית, אז יש הרבה אנשים שמדברים ברשתות מבוזרות, כאילו obviously. יש קצת אנרכיסטים, אנשים שלא אוהבים את הרשתות הגדולות, ו... גם ברחובות, אבל לפעמים גם פה, זה לא תמיד אותם אנרכיסטים, אבל יש חפיפה. יש הרבה קהילת LGBT, כי הרבה מהחברות, הרשתות החברתיות הגדולות הן חברות בבעלות אמריקאית ושמרניות, ולמשל, לא יודע אם אתם יודעים, אבל אי אפשר להגיד, לפי ה-community standards לפחות, מה המגדר שלכם והנשיכה המינית שלכם בפייסבוק, לפחות זה רשום ב-community standards שאסור, למרות שקצת עושים את זה, ויש קצת נאצים, אבל ממש קצת, ואנחנו חוסמים אותם. זה די מעניין, ב-2019 היה עלייה מאוד גדולה של הרבה מאוד נאצים ואנשים מאוד קיצוניים בדברים האלה, וזה גרם לקהילה להבין איך בדיוק מנהלים חסימות ואיך עושים דיפדרייט, זאת אומרת אם יש לי נגיד שרת מלא באנטישמים שכבר קרה לי בהיוש, אז אנחנו יכולים לעשות דיפדרייט לכל השרת, נגיד כל הדומיין הזה אנחנו לא לוקחים ממנו שום דבר יותר, וזה בינתיים עובד די טוב. הפוליסי שלי כרגע בניהול תוכן בהיוש זה אל תהיו אסולס אחד לשני, זה מה שכתוב ב-Terms of Use, בינתיים זה עובד די טוב. הפילוג הזה היה די מייצג עד לאחרונה, עד נובמבר 2022, קרה משהו מאוד ספציפי בנובמבר 2022, אילון מאסק קנה את טוויטר. זה גרם לזה שהקהילה גדלה נורא לאט למשהו כמו 5 מיליון משתמשים, וזה זינק תוך שבועיים לכמעט 10 מיליון, כמעט פי שתיים. וזה גרם להרבה תופעות מאוד מעניינות, קצת ציינתי קלטור קלאש, אז היה גם ממש, יש פה ציוד, אנחנו קוראים לזה חיצרוץ לפעמים, כי מסטדון זה אחד השירותים הנפוצים, וטוויטר זה אחד השירותים הנפוצים ה-closed source, ולכן במקום tweet you toot, ובעברית יוצא לחצרץ במקום לצייץ. אז יש חיצוץ למעלה של מישהי מהקהילה הטרנסית שאומרת, היא לא מבינה איך להתמודד עם כל הסיסג'נדרס שפתאום נכנסו לתוך הפדיברס, וזה היה מאוד מעניין לראות הרבה מאוד קלצ'ר קלאש בקטע הזה. למטה יש חיצוץ של יאיר מהדמין של טוטים, שזה שרת נהדר, ועם רשימה של זה הפיד העברי, זאת אומרת, היינו משהו כמו 3 שרתים בנובמבר, ופתאום גדלנו ל10 ויותר, חלק מהם לא מצוינים כאן, של אנשים, וזה ממש מקדים לראות שיש פתאום יש הרבה אנשים בפיד ויש מה לקרוא, וזה באמת, אתם באמת מוזמנים להצטרף להיוש ולראות. בשלב הזה, אני אומר, הייתי רוצה להגיד לכם מה הולך להיות, אבל האמת היא שאין לי מושג. כל מה שסיפרתי לכם על הקהילה הדמוגרפית, זה קרה ממש בכמה חודשים האחרונים. היה לנו בזמן הזה גם פתאום קהילה שלמה שהגרה לטוויטר, חבר'ה של אינפוסק, שיש להם, היה להם קהילה מאוד פעילה בטוויטר, פתאום הרימו שרת אינפוסק וכולם יגרו וזה ממש מגניב ויש עכשיו מלא חבר'ה מאינפוסק שם וזה מאוד, זה פתאום עוד תוכן. היה לנו אפילו שיטסטורם, היה רסברי פי חיצרצו משהו לא כל כך לעניין וזה עשה קצת סערה בתקשורת וזה היה מעניין לראות שהסקרין שוטים שהופיעו בכתבות לא היו הציוצים שאנחנו מאוד רגילים לראות אנשים מפרסמים ציוצים בעיתונות, היה דווקא תמונות סקרין שוטים מתוך מסטדון. אז זהו, אני ממש מקווה שתבואו תצטרפו אליי, אתם מוזמנים להיכנס להיוש, אם יש פה מישהו שרוצה לעבוד על הקוד, אם יש פה שאלות, אני ממש אשמח לענות, ותודה. כן. בפדרציה העברית הגענו לספירה של כזה 3,000, היה קצת,
אנשים שנרשמו ויצאו כזה מאחרי נובמבר, אבל בערך 4,000 הייתי מעריך. בהיי שיש לי כזה דיילי אקטיב יוזר, זה ממש כמה, איזה 10, אולי קצת פחות, 30 בסך הכל נראה לי חודשי, ורשומים כמה מאות, איזה 600 משהו כזה. כן. אתה אומר שזה רק כמה בית, אז מה קורה כשיש לך הפסקת חשמל, בעיה תקשורת? אז זה נופל. ואני אגיד לך שבינתיים, השבוע, טוויטר נפל, ביום חמישי, אני לא נפלתי. אז האפטיים שלי לפעמים היום השבוע יותר טוב משל טוויטר. באמצעות הפרוטוקול. אינטרנט, יש לי סיב אופטי בבית, הכי זול, החבילה הכי קטנה זה מספיק. ממש תקשורות כאלה, יש לך את המיילבוקס הזה, השרת צריך כזה שלו כזה פור, שעובר על כל היוזרים שעושים לך עקיבה, יש לך רשימה של פולוורס, אז הוא עובר על כל השרתים ועושה להם הודעות, יש אגב שיחות על זה של מתי מפסיקים להציק לשרת, נגיד שלא קיים יותר, זה כך שזה עובד. דווקא התביעות שלי לחפש, לא עובד, לא, לחפש אפילו דברים שמורים להפיע, או חיפוש לפחות בעיוש טוב. אז זה מאוד תלוי מה אתה מחפש. אני מודה שהחיפוש בהיוש לא משהו. תזכור שלא כל שרת, אם אין לנו את הסלייד הקודם, את הסלייד של כל השרתים ביחד, אז תחשוב ששרת הזה נגיד לא בכך יראה את כל ההודעות, כי נגיד הוא לא עוקב אחרי השרת הזה. אז זה מאוד תלוי מה אתה מחפש. אתה לא תראה את כל הפדרציה מכל שרת. כל אחד רואה פלח אחר של הפדרציה. יש לי עוד זמן? אין לי עוד זמן? יש לי זה? יש עוד זמן, כן. בינתיים זה עובד, לא יודע אם ראיתם את הסלייד האחרון. בינתיים יש לנו, Defederation הוא דרך נורא טובה לסנן את הספאם, אתה יכול גם לשים סינון על הודעות מסוימים, על תכנים מסוימים, יש כאילו ממש אדמין פאנל מאוד רחב לאיך אתה רוצה לסנן דברים. איזה מילים אתה לא רוצה שיופיעו, דברים כאלה. אני אישית בהיוש עושה approve לכל יוזר, נגיד, מאז שהתחלתי לעשות approve לכל יוזר זה נורא מעניין, יש משום מה הרבה מאוד נרשמים מווייטנאם, אין לי הסבר למה, יש להם גם כזה פאטרן מאוד נופץ, אני חושב שגם הקאבר פוטו של מישהו, אחד האדמינים בטוטים כזה, יש לו רפרנס של משהו מווייטנאם, כאילו יש איזה, יש שם איזה ספאם בוט שמגיע משם. כן, אתה. אני אקח אותו אחר כך, כן. הכל טוב. תל אש גורן. אז שים לב שקודם כל, אם זה נופל, אז ה-50 יוזרים של היוש נפלו. וזה לא אומר שכל הפדרציה נפלה. קצת כמו שאי אפשר להרוג, את הדוגמה הזו של אימייל, קצת אי אפשר להרוג את הפרוטוקול של אימייל, גם את הפדרציה אי אפשר, כי אתה לא יכול, אם נפלת אפילו ג'ימייל, עדיין יש אנשים עם אימייל. אז זה לא שכל הפדרציה נפלה, הרבה אנשים יש להם יוזר אלט נוסף, נגיד לי יש בהיוש, בהודעה של יש לי יוזר גם בטוטים, שאם היוש נפל, שאנשים יכולים לשאול אותי מה קורה. אז נוצר שיש לאנשים הרבה מאוד, יש להם יותר מיוזר אחד. אבל כן, זה בדיוק העניין. תראה, אם נופל לך כל המידע, נגיד יש לך דליפת יוזרים בפייסבוק, אז חבל, אין לך מה לעשות, אין לך עם מי לדבר. במקרה אצלי, יש לך עם מי לדבר. אנחנו כולנו אנשים, אתה בדרך כלל מכיר את מי שמנהל את השרת שלך בצורה יותר אישית מאשר כל מדדם של, כל חברשת חברתית גדולה מסחרית. ניקח אותך ואז אותך, כן. רק בהקשר של חיפוש, יש שני דברים שאולי כדאי להדגיש, וזה כמו שאמרת, החיפוש מתבצע רק עבור הפלח של הפיילוורס שהשרת הגיעו, אבל משהו חברתי שקיים כאן, ויש לו ביטוי בתוכנה, זה שאין חיפוש על הטקסט הפשוט, יש לפחות במאסטרו, יש חיפוש על פאנלי, יש חיפוש למצוא אנשים, אבל רק מה שתויג וההודעה הוגדרה כהודעה פומבית שיהיה אפשר לגלות. כלומר, כדי למנוע מצב שבו כל מיני סטוקרים וטרולים וכל מיני אנשים שרוצים לחפש רפש על אנשים אחרים או להטריד אותם, יוכלו למצוא את ההודעות, אז צריך לעשות opt-in על ידי טאג, השאג, ורק ככה אפשר לשאול את ההודעות. כאילו אנטי-פיצ'ר שפתאום אנחנו מחפשים דברים ואנחנו לא רואים הודעות, אבל בעצם מבחינה חברתית. נכון, יש שדה 2 שאפשר ממש להחליט אם משהו יהיה unlisted, אם הוא יהיה public או לא. זה, נגיד אחד מהדברים באמת במאסטרדמן זה שאם אתה עושה reply למישהו זה נחשב בדרך כלל בדפולט unlisted. כן. להדגיש שוב, הארכיטקטורה פה ממש שונה, אז כן יש עניין של ההודעות משוכפלות בין שרתים, אז גם אם נופל שרת, יכול להיות שיהיה לך latency, אבל ההודעות יגיעו מתישהו, אחר כך לשרתים אחרים.
צריך לשנות קצת את התפיסה בראש. כן, זה לא פייסבוק. כן, האמת שזה גם משהו ששכחתי לציין בהרצאה. כמה יש כרגע? כמה משתמשים או כמה... לא, מסטודון אני זוכר, באחד האתרי אינדקסים יש... כמה אלפים. עשרות אלפים אני כבר לא יודע, יכול להיות שזה כבר גדל, כי זה באמת, היה ממש גדילה של שרתים בחודשים האחרונים. שווה אולי באמת לומר, אם אתם נכנסים באמת אני באמת מזמין אתכם להתחבר לאיזשהו שירות של הפדיברס, אתם תראו שיש לכם שלושה פידים, יש לכם פיד לוקלי, של מה שאתם עוקבים אחריו, זה יכול להיות כל החברים שבחרתם, יש לכם פיד, הום, יש לכם פיד לוקלי, שזה כל מה שפומבי בשרת, ופיד פדרציה, שזה כל מה שהשרת רואה, וזה כאילו המבנה. והניהול של מה פומבי, מה לא, מאוד מאוד משנה איזה סוג של קליינט לקחתם. אנחנו נורא אוהבים להשוות דברים למסטדון, כי זה הדבר הכי נפוץ, אבל יש הרבה מאוד בחירות שהשרתים אחרים עושים. יש שרתים שעושים, הם קוראים לזה בבל עכשיו, שזה כזה כאילו בועה, שזה משהו שבכוונה הם דואגים שלא יצא מהשרת, שהם יוכלו לעשות שיחות בתוך השרת על משהו שאנשים לא רואים בחוץ. אז הרבה מאוד אפשרות לפרטיות ולהחליט מה עושים בדברים האלה. יש לך שאלה לגבי השימושיות, אני יש לי רגע בארגונים ביטחוניים. אני רוצה שיכול להשתמש לדברים מהסוג הזה, למטרות מסוימות בתוך רשת מסווגת, נכון? יש, אתה יכול להחליט שאתה עושה רשת עם הקוד של הפדרציה, שהיא לא פדרטד. דוגמה... אתה יכול, אבל השאלה אם יש לך, נגיד בארגון ביטחוני, יש לך כן רצון שהכל יהיה סנטרלייז, זה קצת שונה ממה שאנחנו מסתכלים. זה יכול להיות שזה... שימושי. כן, אני יכול לעשות תרקד לכל תת ארגון. כן, כן. ואז אתה ממש יכול להחליט, אתה יכול ממש להחליט on the wire מה עובר בין מי למי, למשל. נגמר הזמן. תודה רבה.